ראה נתתי לפניך, היום את החיים ואת הטוב, ואת המוות ואת הרע, אשר אנוכי מסבך, היום לאהבה, את אדוני אלוהיך, ללכת בדרכיו ולשמור מסבותיו וחוקותיו ומשפטיו, והיית ורבית וברכיכם. אדוני אלוהיך בארץ, אשר אתה ושמע לרשתה, ואם יפנה לבבך ולא תשמע, ונידחת, ושאתה חווית לאלוהים אחרים, ועבדתם, הגדתי לכם היום, כי אבוד תובדון, לא תאריכון ימים על האדמה אשר אתה עובר את הירדן לבוא שמה לרשתה, העידותי בכם היום. השמיים ותארץ, החיים והמוות, נתתי לפניך הברכה והקללה, ובחרת בחיים למען תחיה את אתה וזרעך לאהבה. את אדון אלוהיך נשמע בקולו דוב קבור, כי הוא חייך, ואורך ימיך לשבת על האדמה, אשר... נשבע אדוני לאבותיך, לאברהם, ליסחק וליעקב, לתת להם. וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל, ויאמר עליהם, בן מאה ועשרים שנה אנוכי, היום לא אוכל עוד לשאת ולבוא. ואדוני אמר אלי, לא תעבור את הירדן הזה. אדוני אלוהיך, הוא עובר לפניך, הוא ישמיד את הגויים האלה מלפניך וירשתם. יהושע הוא עובר לפניך כאשר דיבר אדוני ועשה אדוני להם, כאשר עשה לסיחון ולעור מלכי האמורי ולארסם, אשר השמיד אותם. ונתנם אדוני לפניכם, ועשיתם להם ככל המסווה אשר שיוויתי אתכם, חזקו ואמסו, אל תראו ואל תערסו מפניהם, כי אדוני אלוהיך, הוא ההולך עמך, לא ירפך ולא יעז וקם.